במשך חודשים ארוכים ראינו את הפוליטיקאים שלנו משמיצים זה את זו, זו את זה, על גבי שלטים, אינטרנט, סרטונים, מודעות ומה שזה לא תרצו. ואז פתאום, במליאת הכנסת, ומאז אותו רגע בעצם עד היום, הם מתחבקים ללא הרף. האם החיבוקים האלה אומרים משהו על היחסים בין הפוליטיקאים שלנו? האם הם מסגירים יחסים מיוחדים? או שמה מדובר בהצגה אחת גדולה? קווי שפרן נמצא כאן איתנו כדי לחשוף את פרצופו של החיבוק המזויף. אכן כך, בוא נתחיל במסיבת העיתונאים, שם החיבור המוזר בין הזוג החדש של הפוליטיקה ציפי לבני ובנימין נתניהו. אותי מעניין להסתכל... לא היה שם חיבוק אבל. לא היה חיבוק, אבל דווקא בהקשבה של אחד לדברי רעהו, ניכר היה מתי הוא לא אוהב את מה שהשני אומר. על ההקשבה אני מבקש מהצופים להתמקד עכשיו כדי לראות מה הקפיץ, דליפות רגשיות, חוסר נחת. צקצוקי לשון אצל מי שמקשיב, לא אצל מי שמדבר. אני מבקש להבהיר שוב שהאיומים מאיראן, מסוריה ומחיזבאללה אינם נעצרים לרגע. וכדי לתת מענה לאיומים הללו, אנחנו צריכים להרכיב ממשלה רחבה. כאן אנחנו רואים את ציפי לבני, ומיד אנחנו נשמע אותה גם מדברת. בוא נשמע אותה מדברת, כי כשהיא מדברת עכשיו, בוא נגביר את הכל. פלסטינים על בסיס שתי מדינות לאום. על אודות מדינה פלסטינית. ללבני לעומת זאת, הדליפה הרגשית היא בשלב שבו נתניהו מדבר על איראן, על למנוע את האיום האיראני, היא לא אוהבת את זה. ההפחדות, ההפחדות מפיצות אותה, ומדינה פלסטינית מקפיצה אותו. שנים הרי אמרו לנו זה או ציפי או ביבי, בסוף קיבלנו ציפי וביבי, אז בוא נראה את לחיצת היד בין השניים, זה היה נראה כך במסיבת העיתונאים, תראה עד כמה הם לא מתחברים, הם לא מתקרבים, תראה איך עדיין ציפי לבני וגם נתניהו שומרים את עצמם רחוקים אחד מהשני, ידה של ציפי מושטת קרה רחוק ולא כסטודנט, קרוב. כסטודנט שנה א' בבית הספר של קווי שפרן, אני כבר רואה שם שציפי לבני נאחזת. נכון. ממש נאחזת באיזה משהו. היד השנייה נורא חשובה, ובוא נגיע ליד השנייה בחיבורים מוזרים אחרים בפוליטיקה. יאיר לפיד, יהיר לפיד אולי במקרה הזה, כי הוא משתמש בשפת הגוף שלו כדי להפגין עליונות על ראש הממשלה, והוא עושה את זה באופן מאוד מוזר מול כל מצלמות הטלוויזיה. הנה לחיצת היד ביום השבעת הכנסת. תראה איך הוא בא עליון, עומד לביבי היושב. מי דופק על גבו של ראש ממשלה ו בא אליו מאחור מול כל המצלמות, ואז הוא מוסיף יד נוספת. זה ממש סימן לעליונות, אני שולט בכלל. כדי להפגין, אני בא מעליך, שם את היד גבוה יותר. ביבי תראה את עיניו, מופתע מההתקלות, ומיד אחר כך מראה את חוסר הנחת שלו מהיד, מהחיבוק הלא נעים הזה, כאשר הוא מסתובב לאחור. כאן לפיד אשף מול מצלמה ובשפת גוף מוכיח את עליונותו על ראש הממשלה נתניהו בלחיצה המוזרה הזו. וואו, אבל אתה יודע מה, אבל זה בוטה. זה ממש רואים בשפת הגוף. זה חוסר כבוד לראש הממשלה, זה יוצר משקעים, ובכלל יש התגוששות ביניהם. אני לא קורא לזה חיבוק מזויף למה שנראה עכשיו, אלא ממש הורדת ידיים, או יותר נכון, הרמת ידיים אחד על גבו של השני כדי להראות את העליונות. תראה מה קורה במליאת הכנסת, כאשר נתניהו הולך. בהשבעה, נכון? בהשבעה, כן. כאן תראה את השרים שלא מתייחסים, הם מרגישים פגועים, ידיהם בכיס או בפלאפון, ואז הנה זה בא. תראה כל אחד מהם שם יד אחד על השני. בכלל, יש כאן ריקוד מוזר. נתניהו עכשיו מפנה כתף, ותפיחות היד, מעניין לראות את היד השנייה כל פעם. תראה כאן את לפיד, מנסה פעם נוספת, לשים יד על ראש הממשלה, ומיד ביבי דופק לו בחזרה על הגב. תראה כל פעם שלפיד שם את היד על כתפו של רועם, אז נתניהו דופק לו בחזרה על הגב, להגיד לו, לא, לא, אני כאן שולט, אני אחראי לכוריאוגרפיה. יש פה באמת קרב. יש פה באמת קרב. בין שני אנשים שקיבלו כמעט את אותו מספר מנדטים. תמשיך לראות את זה, תמשיך לראות, כי מה שקורה כאן בהמשך הוא גם מעניין, בהמשך אותו הקטע. אתה רואה את היד הדופקת שם של נתניהו, הוא לא בקלות ייתן ללפיד לשים עליו יד, הוא יפנה אליו את הכתף, יתייחס בכלל לשי פירון, ואז לפיד יבהיר, היי, שי פירון, זה אתה, אני אדפוק לך על הגב. כי דופקים לילד לא רק בחיבה, אלא בהבעת עליונות. אז זה החיבוק המוזר, כאן ישראל לפיד מחפש לגשת לראש הממשלה, לא מצליח, ישראל כץ, סליחה, ישראל כץ, אתה רואה אותו בתחתית התמונה, דן מרידור בכלל נמלט, ואלה השרים, שטייניץ ידיים בכיסים וכולי. בקיצור, תשמע רגע, צור רגע, אני יודע, לפעמים לנתניהו יש בשפת הגוף משהו, שהוא פוגש אדם שאתה יודע, הוא רוצה להראות את חיבתו, יש לו מין
לחיצת יד מוזרה כזאת, נכון? כן, לבוא מלמעלה ומימין, כמו שיש לו את זה. בוא נראה חיבוק אמיתי, אני מפנה אותך לאותה תמונה, הקצה הימני של המסך, שימו לב צופים, וגם הקצה השמאלי של המפה הפוליטית, חוטובלי וסטרוק. תראה מה הולך שם, איזה אישה על כתפי רעותה, נופלות זה אל זה, משל היו תאומות סיאמיות שהופרדו לדתן. סטרוק בכלל רצה. אנחנו מדברים שם על חיבוק שני. מעיל האדום פלוס ה... עכשיו, האהבה הזאת, תראה איזה התלהבות, איזה מבטים בעיניים, פעמיים חיבוקים, איזו התלהבות בין שניים שעד עכשיו תקפו כביכול זה את זה. הרי האהבה הזאת, כיצד ייתכן שסטרוק היא זו שכל הזמן אמרו, היא קיצונית מדי עבור הליכוד, ותראה כעת איזו התלהבות, תודה, מזל טוב. אוקיי, עכשיו תרשה לי רגע לשאול אותך משהו על הזוג הלא מוזר, אך המרתק של הפוליטיקה בימים אלו, נפתלי בנט, יאיר לפיד. שפת הגוף שם גם כן חמה, מחבקת, נוגעת. אכן, אנחנו כבר יכולים לראות את זה. אתה מזהה שם אבל באמת כימיה? אני מזהה שם בהחלט כימיה, נראה את זה על המסך עכשיו, וזה גם מלמד על חיבוק אמיתי של לפיד, כי תמיד צריך להשוות חיבוקים לחיבוקים במצב הבסיס, קודם ראינו חיבוק מזויף. אז היו לא מעט חיבוקים כאלה, הנה חיבוק אמיתי נוסף של נפתלי בנט, תראה איך נופלים אוקיי, ממש. אוקיי, זה עולם אחר לגמרי. לכי אלכי, עוד כף אחי ואחותי, ועכשיו עוד תראה את לפיד איך הוא מתחבק באמת, ככה אנחנו יכולים לראות שהחיבוק לרועם היה מזויף. נשים כמובן יפה. מחבקים רק בלחיים ולא בכל הגוף, ואלה החיבוקים שהם בהם ממשיך מאוד. לפיד וכו'. יפה מאוד. יחד לב ולב, יחד לב ולב אין כאן בפוליטיקה הישראלית. בוא נראה עוד זיופים, נקשיב לזיופים מסוג אחר. לצופים בבית אני מפנה את תשומת לבכם לשאול, מי הפסיד ומי ניצח בבחירות בקטע השיר הבא? יחד לב ולב נפתח בתקווה איך שהלב נפתח. איזו נינוחות יושב פועד, זקן השבט, וכעת תסתכל על הריקודים של זהבה גלאון, למשל, עולצת שם מאחור בהתלהבות. לעומת זאת, אנחנו יכולים לראות את ציפי לבני עומדת מהצד, לא כל כך נינוחה. את אלי ישי עומד כפו בין שלי לציפי תקוט, או מנסה לא לגעת לא בזו, לא בזו. תראה את נתניהו מחפש איכן להימלט, קצת דופק, אבל יאללה, נמאס לי כבר. אפשר לזהות כאן מנצחים ומפסידים, השירה מתפזרת, גם הכימיה איננה קיימת. בקיצור, ידידי, שים לב, ציפי ביבי לא טבעי עדיין, לפיד ביבי לא טבעי, בנט לפיד אחלה. ברית הזוגיות שם מתקיימת, לפיד וביבי, אנחנו יכולים לראות שהם יריבו על איראן ועל מדינה פלסטינית, וליאיר לפיד הייתי מייעץ, שפת הגוף שלך יפה, אל תוריד ידיים לראש הממשלה, התייחס אליו בכבוד, אולי תיכנס לקואליציה. וכל זה, מקווה, קורה לפני שיש ממשלה. חכה. עוד צריך להשביע פה ממשלה, נראה מי יהיה בתוכה. תודה רבה לך, קווה שפרן. תודה רבה, תהילה.